אני רוצה לברך את איחוד הצלה ואת עומד בראשה, מנכ״ל משה טייטלבום, ואת כל המתנדבים וכל העוזרים שבשנה טובה ובורכת, גמר חתימה טובה. עבודת הקודש שאתם עושים כל שנה והצלת הנפשות, מרגישים את זה בכל פינה ופינה. אני בטוח שתמשיכו בעבודת הקודש שאתם עושים. השנה הזאת תשע"ח תהיה שנת עשיית חסד. אין יותר חסד מזה שאתם מצילים נפשות ועוזרים למשפחות שמישהו צריך עזרה. אני מברך אתכם בשנה טובה ומברכת.